רעיון עם גדי ישראלי שהוא מומחה לכתיבה מקצועית שיווקית של קורות חיים, אני חושב שזה... אולי הוא ילמד לנו כמה טכניקות. זהו, אולי אני אשפר את הקורות חיים שאני שלחתי למחשב לכל ילד, אז שיר וחזרנו, שערו איתי. 102 FM, רדיו תל אביב, גם בסאונד קלאוד. חזרנו, נמצא איתנו לקו גדי ישראלי שהוא מומחה לכתיבה מקצועית שיווקית של קורות חיים. אהלן גדי. שלום. אהלן, מה נשמע? קודם תסביר לנו, אנחנו מצוין, אבל תסביר לנו איך נהיים מומחים לכתיבה מקצועית של קורות חיים, כאילו מאיזה גלגול הגעת לזה? כנראה מהגלגול הקודם, כנראה שנולדתי זה, כי לא לומדים את זה בשום אוניברסיטה. אבל זאת אומרת, מה, אתה היית לפני זה עורך דין, או בכיר באיזה חברה שבחנת כל הזמן קורות חיים, איך כאילו בן אדם בוחר להתמקד דווקא בנושא הזה? וואו, אתם לוקחים אותי להיסטוריה שלי. מעניין אם זה היה בתוכנית הקודמת, אם אמא הייתה מסכימה שהוא יהיה מומחה לכתיבת קורות חיים. כן, זה מקצוע שאני המצאתי אותו פה במדינת ישראל. 25 שנה עבדתי בשוק ההייטק, והייתי במיטב החברות בארץ, ואפילו בעולם, והתפרנסתי ממש יפה, עשיתי פרויקטים מאוד יפים ועם הצלחה מאוד גדולה, וידעתי שיש בתוכי איזשהו משהו שאין לאחרים. שאתה יודע למכור את עצמך טוב. לכתוב נכון. בגדול אני עוסק בשיווק עצמי, ושיווק עצמי זה קודם כל שיווק לעצמי, וכשבן אדם סגור על עצמו נורא קל לו להוציא את זה החוצה. זיהיתי איזשהו צורך. 14 שנה הקמתי, יזמתי פעילות שלא הייתה בארץ, זה היה סטארט-אפ. אם הייתם מחפשים בגוגל כתיבה מקצועית שיווקית של קורות חיים, הייתם מגיעים אליי, כי לא היו אלטרנטיבות אחרות בכלל. מה, ואנשים באמת נכנסים, כאילו מה... מתי מגיעים אליך? מתי אני צריכה את הצורך? מה הצורך שלי כדי להגיע אליך? הצורך להגיע אליי זה כשאת מבינה שיש איזשהו משהו שלא עובד, או משהו שיכול לעשות יותר טוב. והיום יש התמחות בכל תחום. אין תחום שלא תמצאי בו מומחה. ואני תפסתי איזושהי נישה שלא הייתה קיימת. זה היה יזמות שלי, וכמה שנים הייתי לבד, היום אני כבר לא לבד, אז זה ממש ביזנס אמיתי. אז בוא נתחיל עם השאלה, איך כותבים קורות חיים? מה הכי חשוב שיש שם? קורות חיים זה בעצם הכרטיס ביקור. כרטיס ביקור של בעליו. כן. הוא כרטיס ביקור שבאמצעותו אמור לקרות איזשהו משהו מצד אחד. מצד שני, אני גם מאמין שכל בן אדם צריך שיהיה לו קורות חיים, ולא רק כדי שהוא יראה על הדף מה הוא עשה, מה הוא שווה ומה הוא יכול לעשות, וזה יעזור לו גם לכוונן את עצמו בעתיד. חיפוש עבודה זו נישה אחת לחיפוש עבודה. עכשיו, מה קורה? תחשבו רגע על מראיין או ממיין. אוקיי. שמקבל כמות אדירה של קורות חיים. הוא הרי לא יזמן את כולם לרעיון, הוא יזמן את הבולטים יותר. וכמו שאתם הולכים למסעדה, וקודם כל העיניים אוכלות, אותו דבר גם בקורות חיים. קורות חיים צריכים להיראות קודם כל טוב ויזואלית. אבל רגע, תגיד, יש את הסטנדרט הזה שאיך כותבים לפי השנים, אז אתה בעצם אומר שזה משהו דינמי? אתה בעצמך שינית כל פעם את המבנה, את התוכן, או שזה, אתה יודע איך הסטרקצ'ר וזהו, וככה רצים איתו? כאילו איך זה עובד בדיוק? אני לא משתמש בתבניות, זה בדיוק מה שיפה, כי תבניות באינטרנט יש מלא, וכל אחד יכול להכניס את הפרטים שלו לתוך התבניות האלו, ויש לו קורות חיים, אבל בהתאם גם יהיו התוצאות. בכתיבה מקצועית שיווקית, אני מתאים את המסמך לבן אדם. אני גם נותן לאנשים מלא טיפים איך לבנות קורות חיים לבד, ואפשר לעשות את זה לבד. זה תמיד יהיה יותר טוב כשמישהו אחר יעשה לך את זה. כי אין הנחתום מעיד על עיסתו. מאוד קשה לכתוב מסמך על עצמך. אבל בוא תן לנו דוגמה למשהו שקופץ מהמסמך. אם נגיד עכשיו חלי רוצה, סתם, זה הדוגמה שיש לי פה חלי, מנהלת הדרכה לקבוצה שלה, כאילו איך היית כותב קורות חיים של מישהי כזאת, כדי שזה יקפוץ לחלי לעיניים, והיא תגיד, אני רוצה לזמן אותה לשיחה. קודם כל, שם בעל המסמך יהיה בגדול, בראש הדף. אוקיי.
יהיו הפרטי התקשרות שלו בלבד, ולא הפרטים האישיים, כמו שאנשים בדרך כלל נוהגים לעשות, לכתוב מצב משפחתי, תאריך לידה למעלה. למרות שזה מעניין, אבל לא? בבקשה? זה מעניין, אני אומר, את המעסיק. נשוי, נשואה. זה יכול להיות רשום למטה. שישאל, המטרה של הקורות חיים, שבעל המסמך יקבל טלפון. אתה עושה לו טיזר כזה? אתה רוצה לדעת? תשאל, תתקשר. אוקיי, מה עוד? ברגע שבעל המסמך קיבל טלפון, המסמך עשה את שלו. אם הייתי יכול לייצר מסמך שלא כתוב בו כלום, ובעל המסמך היה מקבל טלפון, מבחינתי המסמך עשה את שלו. אוקיי. מתחת לפרטים האישיים אמור להיות, בשליש העליון של הדף, אמור להיות העברת מסר. מה המסר שאתה רוצה להעביר? אוקיי. וזה צריך להיות משהו קצר ולעניין. זה איזשהו טיזר. בתור מה אתה תופס את עצמך, ומה ה-added value שלך, ומה אתה מחפש. מה זאת אומרת, ממש משפט אני מאמין כזה, או שזה פשוט... לא, זה לא משפט אני מאמין, זה יותר משפט, בתור אני מנחה תוכנית טלוויזיה, ואני מחפש, זה לא יהיה כתוב ככה, אבל זה המסר, ואני מעוניין להנחות תוכנית טלוויזיה בשיא הרייטינג בארצות הברית. אוקיי. זה המסר שצריך לעבור, זה לא יהיה כתוב ככה, אבל זה המסר שצריך לעבור, כי מסתבר שלא קוראים בכלל קורות חיים. אתה מחזק את מה שאמרתי, שאני אמרתי שאני לא קוראת קורות חיים. הדבר היחידי שאני מחפשת זה לראות את ההתמדה של אותו אדם. אם זה בן אדם שמגיע, אתה יודע, שאני רואה שהוא עבד כמה שנים בכל מקום, או לימודים ארוכים, אני רואה שיש לו יכולת התמדה, מבחינתי הוא כבר פתוח אצלי לשיחה. יש לנו חילוק ידעות על העניין הזה. אוקיי. בעידן המודרני, אנשים מחליפים מקומות עבודה בסדר גודל של 3-4 שנים. 5 שנים זה כבר נחשב למעסיק. 5 שנים עבורי זה גם יפה. לא, 5 שנים זה טווח ארוך. אוקיי. 5 שנים זה טווח ארוך. בן אדם שעבד 5 שנים במקום, זה בסדר גמור. נכון. אין פה שום בעיה, להפך. אנשים שעבדו 10 או 15 שנה באותו מקום, קרוב לוודאי שהם נתקעו. תגיד לי גדי, אתה יודע, יש את השינוי הזה שחל, נגיד, בסוכני נדל"ן, שפעם היה רק את הכרטיס ביקור או את המודעה, והתחילו בשנים האחרונות לשים תמונה. עכשיו אני שואל לך... אתה יודע מאיפה זה הגיע? מאיפה זה התחיל? מארצות הברית, לא? ממאי גליקמן. מאי כן? גליקמן, אני גדלתי בארצות הברית, והוא היה אחד הריל אסטייט הכי גדולים שם. הוא היה מגיע כל שבת לבתים של נשים עם פרח, ומשם זה התחיל. הוא היה גם חתיך כזה, תמונה הייתה שווה. עם התמונה. לא, אני שואל את זה כי אולי התפתחות של קורות חיים, אני אומר, אולי לשים תמונה כאילו, כי בתמונה, הרי כשאני קורות חיים, אני מקבל איזה סוג של תמונה של הבן אדם, לפעמים היא אגב כנראה לא קרובה למציאות, ואם באמת היה לי תמונה ויזואלית, כנראה אם אני שולח את זה במייל, יש בזה, אני מניח שבהרבה מקרים זה יכול לעשות את זה. זה נראה לך משהו שלב אבולוציוני שיכול לקרות, או שזה לא... גם בנקודה הזאת אני נגד. הסגנון כתיבה שלי הוא לייצר סקרנות אצל מי שמעיין בקורות חיים. ברגע ששמת תמונה, שברת את הסקרנות. תשמע, אם אתה שם מישהו חתיך או פצצה, זה מעורר סקרנות לראות אותה בלייב. אתה יודע, אבל... תלוי לאיזה תפקיד, אתה מגיש מועמדות. אתה יודע, אחד הדברים שלאחרונה נתקלתי עם לא מעט חברות קרובות מאוד מאוד שלי, זה שהם הגיעו לרעיונות עבודה, והמשפט שהם קיבלו overqualified. יש גם קורות חיים שמשפצים אותם ללמטה, או... המשפט הזה של overqualified זה אחלה תירוץ בעולם להגיד לבן אדם אתה לא מתאים לנו. לא, תקשיב, אבל אני באמת מכירה את זה במקום... אני הייתי, כאילו, אם הייתי רוצה לסרב בנחמדות, אולי הייתי אומר את זה, אבל יש תפקידים שבן אדם פשוט אני יודע את זה על חבר שלי פשוט, הוא היה כאילו באילוצים להתחיל לעבוד, אז הוא גם פנה למשרה מאוד מאוד נמוכה ביחס אליו, משהו שהוא עשה לפני 10 שנים, והבן אדם שראה מי עומד מולו, נכון. יודע שישב מולו מנהל שיווק, שכאילו פעם היה בכמה דרגות מעליו, ופתאום הוא בא לתפקיד, הוא פחד שאולי, אתה יודע, הוא ייכנס לנעליים שלו, מהר מאוד בהיררכיה, יעקוף אותו, אתה לא נתקל בתופעות כאלה? בוודאי שאני נתקל. העניין הוא שכשאתה מגיש מועמדות, קודם כל אני תמיד בעד להצביע גבוה ולא להצביע נמוך. אנשים שמצביעים נמוך, הם נקלעו לאיזושהי סיטואציה קרוב לוודאי של ייאוש או כמעט להרים ידיים, ואז הם אומרים אני אקח כל דבר, ואז הם מוכנים להיכנס לאיזשהו ארגון טוב, יכול להיות,
והם יגידו, ברגע שאני אתברג בתוך הארגון, אני אתאפס לאט. לאט לאט אני אתפתח. זו גם דרך, אבל גם כדי להתחיל ברמה כזאת, בדרגה כזאת, אז צריך גם את הקורות חיים להתאים בהתאם, כי אם אתה תכתוב קורות חיים של מנכ"ל ותגיש מועמדות לתפקיד של פועל, קרוב לוודאי שלא יזמנו אותך ולהפך. כבר היו לי מקרים, אני אתן לכם דוגמה, שמישהו הציג את עצמו בפניי לקוח, הציג את עצמו כמנהל בכיר, מנהל כספים, ובניתי עבורו מסמך מאוד מכובד שמתאים למעמד הזה, והוא מתקשר אליי אחרי שבועיים, כי אני נותן אחריות על העבודה שלי, עד כמה שזה נשמע מוזר, כי קורות חיים נכונים חייבים להביא תוצאות, והתוצאה הייתה לדבריו שהוא שלח מאות קורות חיים ואף אחד לא חזר אליו. ביקשתי ממנו, תשלח לי דוגמאות של משרות שאתה פונה אליהם, ואז מה הסתבר? הוא פנה למשרות של מנהל חשבונות. אז ברגע שתיקנתי לו את המסמך למשרה שמתאימה למנהל חשבונות, נפתרה הבעיה. המסמך צריך להתאים למשרה שאתה פונה אליה. תגיד גדי, לסיכום, יש לך... מה, כבר סיימנו? לא, האמת אפשר להמשיך. אני יכול יום שלם לדבר איתכם. כן, אני שם לב. מה שמעניין אותי זה כמה גדולה התופעה הזאת של אנשים שפונים אליך. זאת אומרת, אתה אומר כבר, אני לא לבד, אני עוד אנשים. זאת אומרת, יש המון אנשים שפונים אליך בשביל לשלוח קורות חיים? כאילו, מה... ספר לנו על סדרי גודל קצת. שאלת שאלה מצוינת. להערכתי... זה אריק. החוכמה באמת זה לשאול את השאלות הנכונות. להערכתי סדר גודל של 10% מהאוכלוסייה היום נעזרים בשירות של כתיבת קורות חיים. מה זאת אומרת? מה, עשרות אלפים? אני לא בדקתי כמה אלפים מחפשים עבודה, זה נתון מעניין, בעצם אפשר לדעת, בעצם אני יכול לדעת. זה סדר גודל של 50,000. וואו, אז אתה אומר... בו זמנית יש 50,000. אז זאת אומרת אלפים בחודש. אם אני מדבר על 10%, אז 5,000 איש. אתה יודע שאני פעם שיקרתי בקורות חיים. גדלתי בארצות הברית. לא, אל תסכים. לא נורא, אבל אנחנו בישראל, זה היה בארצות הברית. מן הסתם רק הגענו ורישיון עבודה לא היה לי, ודפקתי שם איזשהו מספר סתם. ואני זוכרת שאבא שלי אמר לי, אבל איך שאתה תתקבלי, את יודעת שיבקשו ממך לראות סושיאל סקיוריטי לעבודה. אמרתי לו, אבא, אל תדאג. אני אגיד שאתה נסעת לישראל, וזה נמצא בכספת, ועד שתחזור זה עוד חודש וחצי כבר יתאהבו בי, והם לא ישכחו את זה. וככה היה. גדל. זה בהחלט תרגיל יפה, כברירת מחדל, אני לא ממליץ לשקר בקורות חיים. אני כן יודע לייפות דברים, אני יודע להדיר דברים, הדברים אבל צריכים להיות דברים אמיתיים, כי בסופו של דבר הבן אדם יצטרך לסנגר על מה שכתוב במסמך, ואם הוא לא יהיה מסוגל לסנגר על זה, אז מה הועילו חכמים? אמת. יפה, טוב. תודה רבה לך, גדי. אנחנו... אשמח לדבר איתכם גם על ההמשך, גם על רעיונות עבודה, כי זה חשוב לא פחות, כי הקורות חיים זה לשים רגל בדלת, אבל צריך אחר כך גם לדעת איך... לעבור מסך. אז הנה קרן העורכת ככה רשמה לתשומת ליבה, באחת התוכניות הבאות אנחנו גם נדבר על הנושא הזה, ונשמח להזמין אותך שוב. תודה רבה לך. אנחנו יכולים גם לעשות פינה. וואו, באמת משווק את עצמו טוב, גדי. גדי, בוא תשב פה איתנו. תגיד לנו בבקשה קורות חיים. יש פה כיסא מחכה לך. בכיף, אני בכיף יגיע. אני בן אדם שאוהב לתת ידע ומידע, ואני עושה את זה בלב שלם. בגלל זה אתה עובד. תודה רבה לך.